טליבן, בין לדן, מלחמה. כך אנחנו בעיקר מכירים את אפגניסטן. מקום למוד קרבות והרס. אבל גילוי היסטורי ונדיר של מגילות גנוזות בעיר במיין. חושף קהילה יהודית חיה ותוססת, שלא הייתה ידועה עד היום. הממצאים הנדירים בני יותר מ-800 שנה, כוללים סידור תפילה ייחודי של יהודי המקום, פיוטים מקוריים שחלקם לא היו ידועים עד עתה, וקטע משנה העתיק ביותר שנמצא אי פעם באזור זה. קהילת יהודי במיין שכנה באזור אסטרטגי על דרך המשי ונהנתה מקשרי מסחר ענפים. בין הממצאים גם תעודות מסחר ואפילו דפי פנקס של סוחר יהודי ממולח בשם יהודה בן דניאל, המכונה אבו נאסר, שביצע עסקאות עם יהודים ומוסלמים. האוצר, שהצליח לשרוד את ג'ינגס חאן שהחריב את העיר ואת הקהילה, עשה את דרכו לספרייה הלאומית בירושלים. כאן, בידיהם של מיטב החוקרים, הממצאים משלימים עוד פאזל בהיסטוריה של העם היהודי ועוזרים לנו ללמוד ולהבין את העבר שלנו.